חלק 2. יש כאן את זה שזה משהו... מה זה עושה? זה כזה מתחבר לו. ואז רגע שנייה. אומייגאד, המלצה לגמרי. אוקיי, סבבה. הבנתי. שנייה, אני עושה להם את ההמלצה שלי. קצת את אמבטים, 700 תקנו. וואי, זה טוב רצח. תראו, יש כאן בקבוק אבטיח. לא יודעת אותי, לא קונים את זה, אבל למה? בואי נקנה. זה כולה כפיות. לא, אין מה. טוב, אז לא נקנה. בואי נקנה. סתם נכנסתי. כן, אנחנו סתם עושות המלצות ומחר באמת נקנה. בואו נשחק. יש פה גם כפיות שגם הן מומלצות, הן פחות מומלצות מהשניות, אבל הן זכוכית. אז הן עולות קצת יותר. כזה. המלצה עוד... זה אתה רוצה כזה? אז זה אני שם מצה, זה מאוד טוב וקישור. זה מקרן. מה זה חמוד? זה לא מקרן. זה מעמד למקרן. המלצה ממש. שנייה. זאת אחת ההמלצות. זאת גם. זה ביחד. זה גם זה איתנו. אם אתה צריך לסגל, אתה צריך לסגל. תפתח. זה מאוד מאוד, זה כיף לך. עברי, בואי. למה המלצה? הספוגית המושלם. הספוגית המושלמת של פליין טייגר מאוד מומלצת. אבא הולך בואי. יואו, תקשיבו, רואה שפה רצח ואני ממש מצטערת. יש כאן ספסח מדי. כן, למה הוא לא יצא לכם? אתה לא עונה. אתה תפסרת מומלץ. כן, הוא מזמין פיצה לסבא. זה גם מומלץ. באמת, לאהובות ים. שלום. בואי לאבא אמא. למה? מה היה שם בלילה? למה? כי ככה יש פה תורים. למה לאבא? בואי למלון. כי סבא... מה? יש סיכוי שמה? יש סיכוי שאבא במלון החשבות. אז בואי למלון. לא, שנייה, אין לי פיצה, בוא נלך. למה?